יש ריחות שאי אפשר להסביר במילים, והריח של קובאנה שיוצאת מהתנור בבוקר הוא בדיוק כזה. זה לא סתם לחם, זו מסורת שלמה של המטבח התימני שנכנסת לתוך סיר ג'חנון. היום אני לוקחת אתכם למסע בו אלמד אתכם איך להגיע לצבע השחום והעמוק הזה בלי טיפה של סילן או סוכר חום. בואו נתחיל. נתחיל בבסיס. לקערת המיקסר נכניס 2.5 כוסות של מים חמימים. אם אתם מכינים את המתכון הזה בקיץ, עדיף להשתמש במים פושרים. נוסיף 2 כפות שמרים יבשים וחצי כוס סוכר לבן. שימו לב, אני משתמשת בכפות וכוסות מידה אוניברסליות כדי שהתוצאה תצא מדויקת. נערבב היטב ונניח לכמה דקות. שתראו בויות על פני המים זה הסימן שהשמרים תססו ואפשר להמשיך. עכשיו נוסיף 1 קילוגרם של קמח לחם מנופה. אני משתמשת דווקא בקמח לחם בגלל אחוז הגלוטן הגבוה שבו. זה הסוד שמאפשר לנו למתוח את הבצק בקלות מבלי שיקרה, והוא זה ששומר על המבנה היציב של השכבות לאורך כל האפייה. נתחיל ללוש במהירות איטית במשך 5 דקות. הבצק כבר מתחיל להתגבש, וזה הזמן להוסיף 1.5 כף של מלח. נמשיך ללוש עוד 7 עד 8 דקות עד שיתקבל בצק מעט דביק. ניצור מהבצק עיגול חלק ונעביר אותו לקערה משומנת קלות כדי שלא יידבק. נכסה להטפחה עד הכפלת נפח. חשוב לי שתדעו, זמן ההטפחה משתנה לפי הטמפרטורה בבית. בקיץ זה יקרה מהר ובחורף זה יכול לקחת קצת יותר זמן. אז אל תסתכלו על השעון אלא על הבצק עצמו. אחרי שהבצק טפח נוריד לו את הנפח. זה הזמן לעבור לשלב החלוקה. נניח את הקערה הריקה על המשקל ונאפס אותו. ואז נחזיר את הבצק פנימה כדי לדעת את משקלו הכולל. את המשקל שהתקבל נחלק ל-15 בעזרת מחשבון. במקרה שלי יצא 116 גרם לכל כדור. כמובן שלא חייב לשקול ואפשר לעבוד לפי העין אם אתם מעדיפים. נמרח את המשטח במעט חמה ונתחיל לכדרר את הכדורים. נכניס את כל הקצוות פנימה למרכז הבצק. נהדק את כל הקצוות, וזה השלב להפוך ולגלגל לעיגול אחיד וחלק. בשלב הבא חשוב להשתמש בחמה רכה מאוד כדי שנוכל למרוח אותה בקלות ובאחידות. החמה היא זו שיוצרת את ההפרדה המושלמת ומעניקה לקובאנה את המרקם המדובדף שלה. ניקח כדור בצק ונתחיל לרדד אותו מהמרכז החוצה למעין מלבן. מכאן אנחנו עוברים לעבוד עם הידיים ומותחים את הבצק בעדינות לכל הכיוונים. חשוב לי להדגיש, המטרה היא לא להגיע לבצק שקוף ודק כמו בבורק טורקי, אנחנו רוצים לשמור על עובי מסוים של הבצק כדי שבסוף האפייה הארוכה נקבל שושנים בשרניות עם נוכחות ולא דפים יבשים. המתיחה צריכה להיות אחידה, כך שהחמה שנמרח מיד לאחר מכן תספק טוב בכל השכבות ותיתן להן את הרכות המפורסמת של הקובאנה. נמרח חמה רכה בנדיבות מעל הבצק, ועכשיו נחלק בדמיון את הבצק לשלישים. נקפל אותם אחד מעל השני, שימו לב בעדינות בכדי שהבצק לא ייקרע. נמרח שוב חמה רכה, ונגלגל לגליל. לכל כמות הבצק נצטרך בערך 200 גרם חמה רכה. אני ממליצה לגלגל את כל 15 הגלילים ולהניח אותם בצד לפני שמתחילים לסדר אותם בסיר. ברגע שכל השושנים מוכנות לנו מול העיניים, הרבה יותר קל לשלוט על המרווחים ולוודא שהסיר מתמלא בצורה אחידה ויפה. נשתמש בסיר ג'חנון בגודל 24, נמרח חמה רכה על כל משטח הסיר וגם על פנים המכסה. אחרי שכל הגלילים שלנו מוכנים, הגיע הזמן לעצב את הסיר. אני מתחילה מהמעגל החיצוני. מסדרת 10 גלילים בצמוד לדפנות הסיר אחד ליד השני. רק אחר כך אני ממלאת את החלק הפנימי עם 5 הגלילים שנותרו. שימו לב איך אני מניחה אותם שהצד המגולגל השושנה פונה כלפי מעלה. זה הזמן לכסות את הסיר ולהניח לו להטפחה שנייה. אני ממליצה להטפיח עד שהבצק מגיע קצת מעל 3/4 מגובה הסיר, כי הקובאנה תמשיך לטפוח גם בזמן האפייה. יש 2 אופציות לאפייה, אבל אני מעדיפה את הארוכה שמעניקה עומק לטעמים וצבע מטריף. נכניס את הסיר הסגור לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות במצב אפייה סטטי. לאחר 40 דקות אפייה נוריד את הטמפרטורה ל-100 מעלות למשך 7 עד 8 שעות. מי שרוצה להפות כל הלילה 10 עד 12 שעות תורידו ל-90 מעלות. שהרגע הזה מגיע והבית כבר מוצף בריח משקר, אנחנו פותחים את המכסה, תראו את הצבע החום הזה, הוא רק בזכות הסבלנות והזמן בלי שום קיצורי דרך. בלי סילן, בלי סוכר חום. היופי בקובאנה שלא צריך סכין. פשוט מושכים את השושנים אחת-אחת, וכל שושנה נפתחת לשכבות רכות, ומלאות בטעם של חמה עדין. המרקם בחוץ מעט קרנצ'י, בפנים ענני ונימוח, זה המאפה המושלם לאירוח או לבוקר של שבת, שכל מה שצריך ליד זה מטבל עגבניות טריות מגורדות עם קצת חריף וביצה קשה מעל.
אין סיפוק גדול יותר מלחלוק מאפה כזה עם משפחה וחברים. תכינו ותתענגו, אני כבר מחכה לשמוע בתגובות איך יצא לכם בתיאבון. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות.